בית הספר למדעים ומנהיגות דרכה ירקה נטל על עצמו אחריות לאפשר לתלמידיו לממש את הפוטנציאל האישי שלהם ולקדם מצוינות לימודית בקרב בני העדה ובקרב החברה הישראלית כולה. במסגרת החשיבות שבית הספר רואה בעצמה נשית, אנחנו מקיימים שיעורים בקרב מגע לתלמידות. השיעורים מקנים לתלמידות יכולת להגן על עצמן, כוח לעמוד על שלהן ועל הזכויות שלהן, להגיד את דעתן ולשמור על הזהות שלהן. בית הספר למדעים ומנהיגות דרכה ירקה רואה לעצמו זכות לקדם דור העתיד הנשי.